שנפטר. אם ככה, בגלל זה מגיעים לבית קרות לחדליק נרות ביום הזיכרון ולהתפלל עד הנפש. יש פה כל הספקה, הקלייזמר האחרון. תקימו טוב, הלוויה לפני חודשיים. האחרונים לא רואים, אז איפה שקראו את הלוויה? כאן, כל וולבסקטים הסתתרו ביערות, אבל הם עסקו גם בשוד וביזה והיו מאוד אנטישמיים. כל הכפרים שנמצאים עכשיו זה פשוט סתם הציגו את המצבות שמצאו. לא פה מוגבר, קודם גם שויהן ומרוימים המצי מניחוני הוינו על כנפי השכינו ומעלויס קדושים מתוארים כי זוהר הורוקי המהירים מזהירים אסכול הנשמויס של כחילה וסוה עשר שנים זה המון זמן לשבת לכתוב ספר הלכות. הוא סוף סוף מסיים לכתוב את ספר ההלכות שלו. אבל יש לי סיפור. כן, אנחנו כותבים פתקים ומבקשים. גם בדברי צדיקים, אם היה לנו זמן והיינו חושבים שזה נכון, והיינו עושים כאן סיבוב גדול ובתי דברות, בכל מקום שבו יש קבר צדיקים, מה שהייתם רואים זה שיש מלא מלא פתקים. כמה שהיא צעירה. היהדות בסלוניקי הייתה חזקה מאוד. היו שם קרוב ל-80 אלף יהודים. רבותיי, בשבת סגור. הנמל היה סגור, חנויות סגורות. קיבלו מאוד את היהודים שם. היו בעלי מקצועות חופשיים, הרבה עבדו בנמל. עד מלחמת העולם. במלחמת העולם בא אסון על יהודי יוון. אם אנחנו מדברים על אחוזים של יהודים שנספו בשואה, הפולנים הם מספר אחד. מספר שתיים זה היוונים. נשלחו מכל יוון קרוב ל-85 אלף יהודים, חזרו 2,000. רק שתבינו את השואה של יהודי יוון. כמעט ולא מדברים, כל הזמן מדברים, גטו ורשה וכו'. אבל על יוון רק אפשר להגיד בשנים האחרונות, ב-4-5 שנים, התחילו לדבר. יהדות יוון, ב-41 נכנסו לשם הגרמנים ולא נגעו ביהודים. הייתה קהילה מאוד שמחה, בתי כנסת, 46 בתי כנסת, נשאר בית הכנסת אחד שהוא קיים עד היום. ב-42 הגיע ל... יוון אייכמן, ומשם התחילו הצהרות של יהודי יוון. כל מיני עבודות בזויות, שילמו מיסים, התעללו בהם. מרץ 43, אחרי שהיו בגטו, גטו ברון הירש, העלו אותם לרכבות, ייסורים, כמעט 100 איש בקרון לאושוויץ. ירדו באושוויץ, בהתחלה הרכבת לא נכנסה לפנים אושוויץ, הייתה מה שנקרא הרמפה. אנשים אפילו לא שתו כוס מים. ירדו מהרכבת והשמידו אותם. הוריי היו בין היהודים שהגיעו ליוון, צעירים, אבא בן 19, אמא בת 16. את זה אני אספר לכם מחר שנהיה באושוויץ. אני מסתכל עליכם ואני אומר, אתם צריכים כבר גפרורים בעיניים, אני רואה שכולם כבר עוצרים את העיניים. אז תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה מחר.